שאול, כיף לראות אתכם פה, פעם ראשונה אני חושב, נכון? פעם ראשונה, אכן. מה זה ביד שלך? אז זאת המערכת שלנו, בעצם זה המוח, ומה שאנחנו עושים ביטול אקטיבי של קרינה מסוכנת לבריאות ברכבים. זה כבר מתחיל להישמע לי מאוד מאוד מעניין. יש קרינה מסוכנת בוודאות? אכן. מה שקורה שרכב היברידי וחשמלי זה בעצם תחנת כוח, מגיע ל-150 ואט, ויש המון זרמים חשמליים מאוד חזקים שזורמים מאוד קרוב לנוסעים בתוך הרכב, וזה משול קווי מתח גבוה שהציבור בישראל מכיר את הסכנה מהם, ויש הנחיות בישראל של 4 מיליגאוס, לא לחרוג מערך של 4 מיליגאוס. ברכבים האלה יכול להיות גם עשרות, ולפעמים מגיע עד מאות. אז אכן יש קרינה. ספר לי מה יש בפנים, כי זה סוד מן הסתם, אבל מה הדבר הזה בעצם עושה? הדבר הזה בעצם מבטל את הקרינה העודפת, המזיקה שקיימת ברכב. הדרך שזה עובד בה, יש חיישנים שאנחנו מתקינים בתוך הרכב מתחת לכיסאות, הם חשים את השדה, ובעזרת האלקטרוניקה מייצרים שדה הפוך, ובעצם 1 פחות 1 שווה 0, בדומה לקונספט שהציבור מכיר מאוזניות מבטלות רעשים, מבטל את הקרינה ומוריד אותה לערכים תקינים. ואם יש לי כלי רכב גדול, בוא נגיד אוטובוס עם המון מקומות, אז אנחנו עד עכשיו עוד לא הגענו לטפל באוטובוס, אנחנו יודעים שיש שם קרינה באזורים, בדרך שאיפה שהמערכת החשמלית נמצאת, אם זה מאחור, איפה שהסוללה והמנוע, ואם יש קבילה, אז איפה שהקבילה. בעיקרון ניתן לטפל בזה, אנחנו פשוט עוד לא הגענו כי הביקוש גדול, ואנחנו מתחילים מכלי רכב כרגע של פרטיים. ספר לי, אם אני שם אצלך את המכונית שלי, תוך כמה זמן אני מקבל אותה בחזרה? אם זה דגם שאנחנו כבר מכירים ויש לנו כבר קרוב ל-30 דגמים שאנחנו תומכים בהם, ההתקנה לוקחת כשעתיים, כן? ואתה בזמן הזה יכול לשתות קפה ולחזור ולהיות עם רכב בטוח מקרינה. יפה, ועכשיו אני כאן ויש לי צי של 3,000 מכוניות. תוך כמה זמן אני מקבל אותו בחזרה? אוקיי, זה כבר שאלה של אופרציה, אבל אנחנו בהחלט ערוכים לטפל בציעים. אני חושב שכל בעצם מנהל צי או מנכ"ל של חברה רוצים לדאוג לעובדים שלהם, זאת בעצם להתקין דבר כזה, לשמור על עובדים, במיוחד אם הרכב שהחברה נותנת לבן אדם הוא לא יכול לבחור אותו. ובאמת אנקדוטה קטנה, אחת הסיבות שאנחנו הקמנו את הסטארט-אפ הזה, אני והשותף שלי שהיינו ביחידה טכנולוגית במודיעין, מותר להגיד היום 81, כשהצבא קיבל את רכבים היברידיים, אז הם התנגדו, המהנדסים לא רצו לקבל את זה. הם חששו מהקרינה. חששו מהקרינה, כן. ושמענו גם הרבה מקומות עבודה אחרים שבהם העובדים בעצם מרגישים שנותנים להם שהוא רכב שהם לא מפחדים לנסוע בו, וככה הבנו שבעצם יש פה בעיה שצריכה פתרון. יפה, אז הדבר הזה נבדק, נוסה אני מניח לפני שיצא לשוק. נכון, יש לקוחות כבר שמרוצים, זה עבר את כל התקינה, יש לו זה תקן CE, יש כבר, אנחנו על כל רכב אנחנו עושים נסיעות מבחן, ויש כבר לקוחות מרוצים מה שנקרא, שנוסעים כבר על כבישי ישראל. לקוחות מרוצים ובעיקר בריאים, זה מה שחשוב להגיד. תודה רבה לך. לפחות כאילו בריאים, אני מקווה שבריאים, אבל מקרניים מוגנים. ראש שקט בקטע הזה. ראש שקט חד משמעית, כן. תודה רבה שאול. תודה רבה.